שלום, אני טל סלע, ואני יוצא מחר למסע חוצה ארצות הברית. אני רוצה להראות לכם את הציוד שאני לוקח. יש לי שעון עם GPS, מקלות הליכה קומפקטיים, ציוד קטן המכיל אויל, שק שינה, מזרון מתנפח, אוכל ל3 חודשים. בטבע יש המון חיות מסוכנות. צריך לדעת לישון על עצים. In my place were lines that I couldn't change. I was lost. טוב, נעשה מפורקים. נעלי מקלחת משוכללות, נעלי ערב קומפקטיות ונעלי הריצה האחרונות שקניתי. אפילו שיש חיות מסוכנות, הכי טוב להגיע איתם להרמוניה בטבע. ביי! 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 אני לוקח איתי ספר של חבר מאוד קרוב. הוא המליץ לי לעבור בווגאס, שיש שם יופי של נופים. וספר של בחורה שאני מאוד מעריץ, שעשתה את הטיול הזה בפעם האחרונה. היא כתבה על זה סיפור. במהלך המסע יצרור מזג אוויר קיצוני. עליי לדעת לישון בחוץ גם בגשם. וכל זה לנהג מונית הפרייר שיקח אותי מסן דייגו לקנדה. יאללה, תצטרפו אליי. איך אמר זאת? היא הגבול בין מקסיקו לארצות הברית. רציתי להגיד לכם שאני אוהב אתכם. וכאן מתחיל המסע של חיי. 4,200 קילומטר. מעכשיו. הגעתי לנקודה המושלמת בטיול שלי. אני רוצה להקדיש לכם שיר. אוי ואבוי, המוקדם עכשיו הוא בטח זמין. הלו? הוא לא עונה. מה אני עושה? השעה עכשיו 10 בבוקר. אני נמצא כאן בתחילת המסלול. עברתי 46 קילומטר. נשארו עוד 82 להמשך היום. בסך הכל הולך טוב. אמרו לי שיש פה סכנה של דובים, אבל אני ממשיך ללכת. מתגעגע למשפחה שלי. הולך פה לבד. טל! טלוש! אספי! אמיתי! כמה זמן? איך הולך? חוויה. אתה לא מאמין, אנחנו בדיוק חושבים כל הנסיעה על מה שאמרת, כמה חשוב הזמן הזה ביחד, ואני חייב להגיד שאנחנו רוצים לקצר את הזמן בווגאס. לא, לקצר את ההליכה? תודה רבה, שוקרן, thank you very much. ותודה למקדונלדס, זה הרבה זמן לא אכלתי טוב ככה. אוקיי, 4,260 קילומטר מאחוריי, בלי ללכת אפילו צעד אחד. עכשיו צריך למצוא מקום לישון בו את הלילה. אוללה, איפה אני אלך פה? אולי אני אתגנב פה לאיזה בית. מזל שביחידה לימדו אותי להתגנב. אחים יקרים, אתם רוצים לעלות מפה? זה נורא ארוך. זאת הדרך. כן, אבל יש שם אחלה נוף. זה הכל אותו נוף, זה הכל אותם אבנים. הלכתי פה כבר שבועות.
מזל שמצאתי נביאה. וואלה! אני בטוח שפה לאף אחד לא יהיה אכפת אם אני ארים פה איזה אוהל קטן. מזל שקניתי את האוהל הכי טוב בעולם. וואלה! וואי, איזה קור פה במעיין? מה אני אעשה? מזל שהבאתי את הציוד שלי? המפזר חום שלי? איזה כיף ככה? הוא גם לא חוזר אליי. האמת שדיברתי עם היערן, ויש פה מלא חיפושיות זבל בעונה הזאת. איפה חניתם? וואי, איזה חום פה. טוב, אני חייב להמשיך. יעל מחכה לי. חשבתי על זה, אחים יקרים. נראה לי שמפה אנחנו חותכים לווגאס. חוצים את יוסמתי, הוא לא מעניין, זה החלק הכי גרוע בביקורות. חותכים ישר לווגאס. מחר יעלי מגיעה. אני חושב, אני אעשה לה הפתעה, אני אציע לה נישואין בארצות הברית. אולי ליד איזה אגם, נניח זה האגם וזאת יעלי. טוב, בעצם זאת יעלי וזה האגם. לא, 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 לא. זה האגם וזאת יעלי, ואני אציע לה נישואין על האגם. או אולי בקנדה, או אולי במעבר מארצות הברית לקנדה. לא, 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 אנחנו נשמור את זה לארץ. על הטרקטורון. אני אלך לישון יותר טוב. רביב, זה סלע. סלע? מה קרה? הכל בסדר? בקש אישור לחצות את השחור. סלע יא דפוק! 3 בבוקר עכשיו, תחצה את הכביש המזורגג הזה! רביב, אתה יודע שאני לא יכול. סלע מעפולה. כאן סלע. רשאי לחצות את השחור. אתה יודע עפולה. אני רוצה לשתף אתכם ברגע מאוד משמעותי בטיול שלי. אני חיכיתי הרבה זמן לרגע הזה וחשוב לי שאתם גם תהיו שותפים לו. עוד מעט יעלי מצטרפת אליי ואני יודע שהיא גם חיכתה לרגע הזה הרבה זמן, אז אני רוצה שאתם תדעו לפני כולם. הנה אני עומד לעשות את זה. זהו, חציתי את הגבול לקנדה. אני רק אקח מזכרת. נעלמה לי המצלמה עם התמונות הכי טובות שלי. הייתי מיואש, אבל לא התייאשתי באמת. הסתכלתי לשמיים, ראיתי שהיום מרקורי וונוס נפגשים. והחלטתי לחפש אותה. בסוף, אחרי מאמצים כבירים, מצאתי אותה אצל לאו, בין הפטה לבין הפסטו. בוביק שלי, את לא מאמינה מה קרה לי. חציתי נהר 100 מטר רוחב. שוצף איזה זרם, כמעט נהרגתי. בסוף הצלחתי להתאפס על איזה גשר. יש לי מלא מה להספיק, אסור לי לסטות מהציר. אני חייב להמשיך מותק. ביי ביי.
שיש אותי ואת יעל כמובן. רגע, מה עם נער? אני שמח לבשר לכם שלפני כמה שעות חציתי את הגבול לקנדה.